בוקר טוב ילדים, איזה כיף שהצטרפתם אליי היום. אני סמדר בר, ואני גננת. גננת בדיוק כמו בגן שלכם. וגם הגן שלי סגור. אז ברוכים הבאים לגן שלנו, הגן של ילדי ישראל. בואו נתחיל. אנחנו נתחיל עם שיר, שאולי אתם כבר מכירים. זה בוקר נהדר, כאן מציץ מחלוני, ואני צועד עכשיו אל גני גני שלי, ואני צועד עכשיו אל גני גני שלי. מחיאות וטפיחות, נשיקות ולחישות, מחיאות וטפיחות, נשיקות ולחישות. איזה בוקר נהדר, כאן מציץ לחלוני, ואני צועד עכשיו אל גני גני שלי, ואני צועד עכשיו אל גני גני שלי. מחיאות וטפיחות, נשיקות ולחישות, מחיאות וטפיחות, נשיקות ולחישות. כל הכבוד, אני רואה שממש הצלחתם. כל הכבוד. בואו נראה איזה יום היום בכלל. אז היום, מי יודע, היום יום שלישי. כל הכבוד. אתם רואים אותו מסומן בירוק. ומי יודע איזה יום היה אתמול. אם היום יום שלישי, אז אתמול לפני שלישי היה יום שני. כל הכבוד. ואם אתמול היה יום שני, והיום יום שלישי, איזה יום יהיה מחר? יום רביעי, אתם אלופים, כל הכבוד. אתם פשוט נהדרים. אז מה נעשה היום? נשיר שיר, כבר שרנו, נדבר על החושים שלנו, ונשחק משחק עם צלילים. אני רוצה להתחיל, אבל לפני כן אני רוצה להזמין את חבר שלי. צ'יפופו, אולי אתם כבר מכירים אותו, אז בואו תעזרו לי לקרוא לו. צ'יפופו, תעזרו לי, תעזרו לי, הוא קצת מתבייש, הוא צריך שתקראו לו. צ'יפופו, צ'יפופו, בוא, בוא תגיד שלום. שלום, שלום לכולם. צ'יפופו, מה שלומך הבוקר? אני בסדר. אני כמובן בבית, ואני קצת מתגעגע לחברים, אבל אני עושה כל מיני דברים, וכיף לי. יופי, צ'יפופו, זה נהדר. איזה דברים למשל אתה עושה? אני משחק, אני עושה יצירות, אבל לפעמים גם אני מתגעגע לחברים ומשעמם לי. אוי, אז מה אתה עושה כשמשעמם לך? אני לא יודע, כי בגן הייתי משחק עם חברים, ועכשיו החברים שלי הם לא נמצאים, הם בבית שלהם, אז אני לא יודע מה לעשות. אוי, אתה צודק, זה ממש לא נעים. אבל גם אם אתה לא בגן ואתה לא עם חברים, עדיין יש לך את צ'יפופו, וזה הרבה. אתה יכול לעשות כל מיני דברים, עם הידיים, עם הרגליים, יש לך הרבה איברים בגוף, אתה יכול להשתמש בהם. בגוף שלי, אני לא מבין סמדר, מה אני יכול לעשות עם הגוף שלי? בוא נחשוב, לדוגמה, אנחנו יכולים לראות. עם איזה איבר אנחנו רואים? אתם יודעים ילדים? אני יודע. רגע, צ'יפופו, אל תגלה, תן לילדים לחשוב. איזה איבר עוזר לנו לראות ילדים? מצוין, העיניים. אז בואו נעשה משחק קטן עם העיניים. כולם לחסות את שתי העיניים. לפתוח.
ושוב לחסות את העיניים. ונפתח. עכשיו בואו תחסו עין אחת בלבד. עכשיו בואו נחסה את העין השנייה. כל הכבוד, אתם פשוט אלופים. אז העיניים שלנו מאפשרות לנו לראות. למשל, אתם רואים אותי עכשיו עושה לכם שלום. ואתם רואים את כל המסך ואת כל מה שנמצא מסביב, את הגן שלנו. ואם תסתכלו מאחורה, תוכלו לראות עוד דברים. תסתכלו לאחור. מי נמצא מאחוריכם? את מי אתם רואים? אולי את מה אתם רואים? אנחנו יכולים לראות הרבה דברים בעזרת העיניים שלנו. אבל יש לנו איברים נוספים. לדוגמה, יש לנו את האף שלנו, שעוזר לנו להריח. אז בואו נדמיין שאנחנו מריחים פרח, שיש לו ריח טוב. קחו את שתי הידיים ותקרבו אותן אל האף. וואו, איזה ריח טוב. אני כל כך אוהבת פרחים. הם כל כך יפים. אני רואה את היופי שלהם עם העיניים. וגם אני יכולה להריח את הריח שלהם עם האף. איזה יופי. אני ממש אוהבת פרחים. בואו נחשוב מה עוד אנחנו יכולים לעשות. צ'יפופו, מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה יש לנו? איזה עוד איבר עוזר לנו? יש לנו לשון. צ'יפופו, איזה מצחיק אתה. בואו נראה את הלשון שלכם. אתה יודע שזה לא מנומס להוציא לשון? צ'יפופו, באמת, למה אתה מוציא לשון? אתה כל כך מצחיק, צ'יפופו. מה אנחנו עושים עם הלשון, ילדים? למה אנחנו צריכים אותה בכלל? נכון מאוד, כדי להרגיש את הטעם של המאכלים שאנחנו אוכלים. הלשון שלנו עוזרת לנו להרגיש טעמים כמו מתוק, מלוח, חמוץ או חריף. כל טעם אנחנו מרגישים בלשון במקום אחר. בואו נראה מה אני עושה עכשיו. מי יודע? מה עשיתי עכשיו? לקקתי גלידה, נכון מאוד. וזאת הייתה גלידה טעימה, וואו, כמה שאני אוהבת גלידה. אתם גם אוהבים גלידה? מי שאוהב גלידה, שירים את היד. איזה יופי, אני רואה שהרבה ילדים אוהבים גלידה, אבל תיזהרו לא לאכול יותר מדי, זה לא בריא. צריך לאכול בכמות מסוימת, לא להגזים. עכשיו בואו נעבור לאיבר הבא שנדבר עליו, צ'יפופו. מה אתה אומר על השמיעה? מי עוזר לנו לשמוע, ילדים? בואו תצביעו לי על האיבר שעוזר לנו לשמוע. לא, איזה איבר עוזר לנו לשמוע? אני מנסה לבלבל אתכם, אבל אני לא מצליחה, כל הכבוד. איזה איבר עוזר לנו? מצוין, האוזניים שלנו. אנחנו שומעים בעזרת האוזניים. אנחנו שומעים כל מיני צלילים. צלילים נמוכים וצלילים גבוהים, צלילים חזקים וצלילים חלשים. חלק מהצלילים הם נעימים וחלק פחות. הכנתי לכם משחק מיוחד, משחק של צלילים. בואו נראה אם תצליחו לזהות. מוכנים להכין את האוזניים? אני רוצה שתראו לי את האוזניים. נהדרים. אני רואה שהאוזניים נקיות ומצוחצחות ומוכנות. אז אנחנו מתחילים עם הצליל הראשון. מה זה? שמעתם? האם זה היה נביחה של כלב? האם זו הייתה יללה של חתול? או אולי צחוק של תינוק? בואו נשמע שוב. תצביעו על המסך, על התמונה, ששמענו את הצליל. מצוין! מי שהצביע על כלב צדק, אנחנו שמענו כלב נובח. כל הכבוד! בואו נשמע את הצליל הבא. וואו! מה זה היה הצליל הזה, צ'יפופו? אתה הצלחת לזהות? לא, אני לא יודע. אז בוא, אנחנו נראה מה זה יכול להיות. האם זה היה צופר של מכונית?
אולי זה היה הקול של הבלנדר? ואולי זה היה רעש של מטוס? בואו נשמע שוב. עכשיו אתה מצליח? כן, כן, אני מצליח. רגע, צ'יפופו, לא לגלות. ילדים, תצביעו על התמונה המתאימה. כל הכבוד. מי שהצביע על המטוס, צדק. זה היה קול של מטוס. איזה אלופים אתם. אנחנו נעבור לצליל הבא. בואו נשמע. מה אנחנו שומעים עכשיו? צ'יפופו, אתה שמעת? כן, זה נראה לי קול של... לא לגלות. בואו נראה. האם זה היה קול של טלה קטן? אולי של חתלתול? ואולי זה היה קול של דולפין? מה זה היה? בואו נשמע שוב. תצביעו על המסך על התמונה הנכונה. נכון מאוד, ילדים. זה היה קול של חתלתול. אז כל מי שהצביע על החתלתול, צדק. כל הכבוד לכם. בואו נשמע את הצליל הבא. אתה מכיר את הקול הזה? בואו נראה מה זה יכול להיות. האם זה היה צופר של מכונית? אולי זה היה קול של מטוס? ואולי זה בכלל היה קול של מכונת כביסה? מה אתה אומר, צ'יפופו? נראה לי... צ'יפופו, תן לילדים לחשוב. רגע, ילדים, תצביעו על התמונה. מה אתם חושבים? איזה תמונה? יפה מאוד, זה היה צופר של מכונית. אתם לא מתבלבלים, איזה אלופים. בואו נשמע את הצליל הבא. איזה קול מצחיק. בואו נראה מה זה היה. האם זה היה חתלתול? האם זה היה תינוק צוחק? או שאולי זאת הייתה פרה? בואו נשמע שוב. מי מצליח לזהות? תצביעו על המסך על התמונה הנכונה. כל הכבוד, אתם פשוט אלופים. זה היה צחוק של תינוק. כל הכבוד לכם. בואו נמשיך אל הצליל האחרון. אז ילדים, מי הצליח לזהות? האם זה היה פרה שגואה? או אולי סוס צוהל? או חתלתול מיילל? בואו נשמע שוב. תצביעו על המסך על התמונה המתאימה. איזה ילדים אלופים. נכון, זאת הייתה פרה שגואה. כל הכבוד, מגיע לכם כפיים. הצלחתם לזהות יפה מאוד את הצלילים. אתה רואה את צ'יפופו? אז יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות. אתה יכול לשחק עם אחים שלך, או עם אמא, או עם אבא. אתה יכול לשחק איתם כל מיני דברים. אתה יכול לשחק איתם צלילים, הם יכולים לענות לך. ואפשר גם לעשות תנועות עם הידיים. אפשר לומר שלום לדוגמה. אפשר לשחק במה אנחנו רואים. ואז, למשל, אני אתן לך רעיון. אני רואה עכשיו משהו שיש לו צבע אדום וגם לבן וגם כחול וירוק. אני מסתכל, אני מחפש, מה זה? אני אדום וגם כחול וגם יש לי זקן לבן? סמדר, את מדברת עליי? כן, צ'יפופו, אני הסתכלתי עליך. זה באמת היה מצחיק. אז עכשיו אני רוצה לנסות. טוב, צ'יפופו, תחוד לחידה. אני מסתכל על משהו שיש לו חולצה לבנה, ויש לו פסים חומים, וגם אף חום, והוא חמוד.
בואו נראה, חולצה לבנה, פסים חומים. אתה מסתכל על הנמר שלנו, הנמר החמוד. נכון, הסתכלתי על הנמר. הנה הוא, הנה הנמר החמוד שלנו. איזה יופי, אתה רואה? שיפופו, אפשר לשחק את זה. עם העיניים אפשר לעשות חידות לעיניים. ואפשר לעשות פנטומימה לאף ולנסות לנחש מה אני מריח. אפשר לעשות גם פנטומימה לחוש הטעם ולנסות לדמיין או לנחש מה אני תואמת. כמו שאני לקקתי את הגלידה ואתה והילדים ניחשתם יפה שאני מלקקת את הגלידה. אתם הבנתם את זה. וגם אפשר להשמיע כל מיני קולות של חיות, של מכשירים, אפילו קולות שמן הטבע. והחברים או האחים יכולים לזהות. אפילו אפשר לשחק את זה עם חבר בטלפון, להתקשר אליו ולעשות לו ולחכות איזשהו קול. והוא יצטרך לזהות. מה אתה אומר, צ'יפופו? וואי, זה רעיון טוב. אולי אני אעשה את זה עם חבר שלי, יואב, מהגן. אני ממש התגעגעתי אליו, ליואב. אז כן, אתה יכול להתקשר אליו. זה יהיה ממש נהדר. אז מה עשינו היום, חברים? שרנו שיר. דיברנו על החושים. על חלק מהחושים. דיברנו על חוש הראייה, וראינו כל מיני דברים שאנחנו רואים. ודיברנו על חוש השמיע, ושמענו כל מיני צלילים. ודיברנו על חוש הטעם, וגם על חוש הריח. שיחקנו משחק, וזיהינו כל מיני צלילים בעזרת חוש השמיע. וגם קיבלנו רעיונות למשחקים נוספים שאפשר לשחק. אז עכשיו אתם יכולים לנסות גם בבית, עם האחים, ולעלות לנו לאגף שלנו, לפייסבוק, של האגף לחינוך קדם יסודי. אז אני מחכה לראות את התגובות שלכם. כנסו לפייסבוק ותספרו לנו איזה עוד דברים אפשר לשחק, עם החושים או עם איברים אחרים של הגוף. מחכים לתגובות שלכם. תודה רבה שהייתם איתנו. אני מקווה שנתראה גם בשידור הבא. להתראות, חברים. להתראות, להתראות. להתראות, צ'יפופו.